הנסיעה מיפו לירושלים ערכה כ-14 שעות בעגלה פתוחה, רתומה לשלושה סוסים גדולים. מה? גם היום, בהפגנות. כותבת איתה ילין על הנסיעה לירושלים בשנת 1884. בעגלות היו ארבעה ספסלים מרופדים ושלושה מקומות על כל ספסל. תחנה ראשונה הייתה קולוניה, ירושלים, כן? היא מוצא כעת. המרחק היה שעה מירושלים. ושם נחנו כרבע שעה כדי לתת מספוא ומים לסוסים שיחליפו כוח לעלות אל הר הקסטל. הגברים נאלצו לרדת מהעגלה והלכו ברגל בדרך הישרה והקצרה שבצידי ההידורים של הדרך ודרך המלך הסובבים הנה והנה. הנשים והטף נשארו לשבת עד שהגיע לקצה ההר ורק אז יכלו הגברים לעלות עליה שוב. אני אעצור כאן את התיאורים, אין לנו 14 שעות לתאר את הכל. כגודל פיתוליו, עליותיו ומורדותיו של כביש מספר 1, כך גודל חשיבותו ומשמעותו שהעניקו לו לאורך הדורות. ונראה שסיפורו מרתק דווקא בשל הניגודיות הזאת. מי בחר את התוואי שלו? ולמה בדיוק הוא התעצב לכזה לאורך השנים? אני מזמינה את עקיבא סגל, מורה דרך, מוזיקאי, מתמחה בדתות מגמות קדושים, לספר לנו. כן, ממש כך. כן, כן, תתחיל לעלות את המיקרופון כפרה. אנחנו נעלה אותו לאט לאט עד שיגיע תורך. אני סוגר. טוב. אז שלום לכולם, לי קוראים עקיבא. אני בהדרכה עוסק לא מאתמול ולא משלשום, כבר לא מעט שנים, ולמרות זאת אף פעם לא התנסיתי לא במחקר אקדמי ולא בהרצאה אקדמית, אז תודה רבה על ההזדמנות לבית ספר שער הגיא ולפרויקט הסדנה, זה היה מאוד מיוחד עבורי. והנושא שאני אדבר עליו הוא כיצד נולד תוואי כביש אחד עם הסימן שאלה אחרי האחד. כמו שזה אצלי. וכמובן אתם בטוח שמורי הדרך והמדריכים המלומדים שבקהל אומרים על מה אתה מדבר, זה תוואי כל כך קדום, כבר מהתקופות הכי קדומות, כן? אז אני רגע אדייק את השאלה. כשאנחנו נוסעים היום מגוש דן לירושלים, אנחנו מגיעים לנקודה הזאת, שבה אנחנו צריכים לבחור האם אנחנו נמשיך בכביש 1 או בכביש 443. עכשיו, שתי הדרכים האלה, שני הכבישים המודרניים האלה, יושבים על דרכים קדומות מאוד. אחת היא הדרך הדרומית, כביש מספר 1, שלפעמים אפשר לקרוא לה דרך שער הגיא, והדרך הצפונית, 443, ששמה המקראי המקובל הוא מעלה בית חורון. ושתי הדרכים הן קדומות, זאת אומרת, כבר בעת העתיקה אנחנו יודעים שהלכו בשני התוואים האלה, אין סלילת כבישים בתקופות כמו ברונזה וברזל, אבל הלכו בתוואים האלה, כשאנחנו יודעים שכביש 443 היה קצת יותר פופולרי, ובדרך כלל שימש כדרך יותר עיקרית, בגלל שהתוואי שלו נחשב קצת יותר נוח וישיר. והשאלה שלי היא, מה קרה בהיסטוריה שבאיזשהו שלב התחילו לעלות לירושלים דווקא מכביש 1, זנחו את 443 שהפך לדרך משנית ולא חשובה. זאת אומרת, אם בעת העתיקה אני יודע שהעדפה הייתה באופן גורף לדרך הצפונית, האם רואים את העכבר שלי? לא, אז איך אני עושה שיראו אותו? הנה יש פה איזה לחצן. לייזר? רואים? יפה, אז הנה אתם רואים פה את אזור לוד ורמלה. והנה אתם רואים פה את ירושלים, ואתם רואים בבירור גם בגוגל מפס של היום, שבנקודה הזאת אתם יכולים לבחור אם לנסוע מ-443 או מכביש 1, כשבעצם הנתונים שאיתם יצאתי, מה שכל מורה דרך יודע, זה שבעת העתיקה הדרך שנחשבה דרך המלך לירושלים הייתה 443, משהו קרה בימי הביניים, שאנחנו לא יודעים מהו, אבל העובדה היא שבעת המודרנית לכולם ברור שזאת הדרך לירושלים, וזאת הדרך שהסללו בשנת 1869, ומה שרציתי לבדוק זה מתי ולמה הדבר הזה קרה. אז הראשונים שסוללים כבישים באזורנו הם כמובן הרומאים, זה הכיוון הנכון, ואנחנו יכולים לראות שהרומאים כמובן סללו את שתי הדרכים, יש לנו כאן מפה של אבני מין שנמצאו לאורך הדרכים, אבל גם כשאנחנו מסתכלים על אבני המין אנחנו יכולים לראות ריכוז קצת יותר גבוה בדרך הצפונית, ואנחנו נוטים להאמין שבתקופה הרומית עדיין העדפה הייתה למעלה בית חורון שנחשבה נוחה יותר, עד לשלב שבו הרומאים מתנצרים, מה שאנחנו נוהגים לקרוא היום התקופה הביזנטית, וזה משנה את חוקי המשחק. למה זה משנה את חוקי המשחק? כי בזה הרגע הדרך הזאת הופכת מסתם דרך שעוברת בין שני ערים, לדרך שעיקר השימוש בה, לפחות המתועד, הוא צליאני. והצליאן הוא לא כמו כל אחד אחר שהולך בדרך.
אני אסביר. אם אני כצליין הולך בדרך מיפו לירושלים, היא לא רק דרך פונקציונלית שמטרתה להגיע לירושלים, אלא דרך טרנספורמטיבית שנועדה להעביר אותי תהליך רוחני. ולכן מטרתה של הדרך היא לא להגיע בדרך הקלה, הקצרה, הנוחה ביותר, אלא בדרך שתשרת את התהליך הרוחני שאותו אני רוצה לעבור תוך כדי ההליכה לירושלים. אם כן, עכשיו השאלה הופכת להיות, מה הדרך שבה נמצאים אתרים שאני צריך אותם בשביל החוויה הרוחנית? והתשובה היא ברורה. בברית החדשה מוזכר שישוע, לאחר שקם לתחייה, פגש, התגלה לשניים מתלמידיו בדרכם לעיר אמאוס. כיוון שכך ברור שהצליין ירצה לעבור דרך האתר של אמאוס שבו ישוע התגלה לתלמידיו בדרכו לירושלים כדי להתחבר להתגלות הזאת שמוזכרת בסוף לוקאס. ובתקופה הביזנטית די ברור לכולם שאמאוס נמצאת כאן בצומת לטרון, האתר שנקרא היום ניקופוליס, והדבר הזה מכתיב ממילא את ההליכה דווקא בתוואי הדרומי בתקופה הביזנטית, כתוואי שמשרת יותר את הצליינים בדרכם לעיר הקודש. כשהביזנטים הנוצרים הולכים ומגיעים במקומם המוסלמים, לא רק שהדרך לא ננטשת אלא אפילו מתחזקת, כי הם מעדיפים לבנות את הבירה החדשה שלהם כאן ברמלה, שגם היא נמצאת דרום המילוד ושוב מושכת את הכל לתוואי הדרומי, ובאמת יש לנו לפחות 3 אבני מיל מהתקופה המוסלמית הקדומה על תוואי כביש 1. אז אם כן, ההרצאה שלי הייתה אמורה להיגמר כאן, אבל זה לא כל כך פשוט. למה זה לא כל כך פשוט? כי בסוף המאה ה-11 לקראת המאה ה-12 מגיע לארצנו כוח חדש, נוצרי, אירופי, וזה הצלבנים. הם עושים כאן בלגן אחד גדול, ואיזשהו שינוי במפת המסורות. עכשיו, השינוי הזה גורם לזה שאתר אחד שנמצא יותר קרוב לכביש 443, קבר שמואל הנביא, שכנראה קיים גם קודם בתקופה המוסלמית, ואולי אפילו בביזנטית, אבל כאתר כזה לא מאוד משמעותי, כולה קבר שמואל, לא אתר כזה חובה, פתאום הופך להיות אתר חובה, ואתם רואים פה בעצם את מה שהיה כנסייה צלבנית המרשימה שהוקמה בו, והסיבה היא, מכמה סיבות, אבל בנוסף לחשיבות הדתית של קבר שמואל, והמקום מכונה על ידי הצלבנים לעתים רמה, שזאת עיר בעלת עוד משמעות בנצרות, לעתים שילה, שגם זו עיר חשובה, אבל מעל הכל יש כאן גם משמעות רגשית. והמשמעות הרגשית היא שהיא הר השמחה. זאת אומרת, הצליין רואה בנקודה זאת של קבר שמואל, הר גבוה וניסה, שממנו רואים את ירושלים, ולכן העלייה לנקודה הראשונה בדרך שממנה אפשר לראות את עיר הקודש לאחר מסע ארוך ומפרך, לבכות משמחה וגיל ולהתחיל לצהול את הקילומטרים האחרונים, היא חוויה מאוד מאוד משמעותית בצליינות בתקופה הצלבנית. עזבו רגע למה יש איזה ויכוח נוראי במחקר שהוא לא מענייננו, קבלו את זה כעובדה שבתקופה הצלבנית ברור שאם אני עולה לירושלים, החוויה המשמעותית היא לעלות להר השמחה, וכמובן שעל הדרך גם יש פה קברים קדושים ודברים חשובים. עכשיו, הדבר הזה פתאום משנה את המפה, כי אם אני רוצה לעבור באמאוס, אבל גם להגיע להר השמחה שהוא הרבה יותר קרוב לכביש 443, אז כמובן תסתכלו על המפה, אני מאוד מאוד ארצה לעשות את הדבר הזה, נכון? אתם מסכימים איתי שזה הדבר שאני ארצה לעשות? ובכן, אז רון ילן בלומזל חקר וגילה שזה בדיוק מה שהצלבנים עשו. וכך נולדה הדרך האמצעית. דרך שמאפשרת לנו להתחיל בכביש מספר 1 עד אמאוס ניקופוליס שחשובה לנו, שבראשית התקופה הצלבנית עוד שמרו על הזיהוי שם לפני שהכל הסתבך, תכף נסבך את זה, אבל ללכת באיזושהי דרך אמצע שתביא אותי להר השמחה, וממנו אני אוכל להתחבר ולסיים ב-443. זו הדרך הצלבנית. לא, אני לא יכול להתייחס להערות, אני מצטער, אני ממש על ה-15 דקות, תבואו בהפסקה, סליחה. וזאת הדרך הצלבנית. עכשיו, הדבר המעניין הוא שהצלבנים עכשיו פתחו את הברית החדשה שלהם, שבה כתוב באופן די ברור שאמאוס אמורה להיות 11 קילומטר מירושלים, ככל הנראה איזשהו עיוות בלגן בכתבי יד שלא מתאים בכלל למיקום הזה, ואז אמרו, טוב, בואו נספור 11 קילומטר מירושלים כדי למצוא אותה. הבעיה היא על איזה דרך, נכון? וכנראה, שוב, על כל דבר שאני אומר פה אפשר לפתוח כל מיני ויכוחים, אבל כנראה שזה גורם לזיהוי שלה בשני אתרים שנמצאים 11 קילומטר, כל אחד על דרך אחרת, האחד בקובבה והאחד באבו גוש. שתי הדרכים שימשו, אבל מה הייתה דרך המלך הצליינית, הדרך החשובה יותר והדרך השימושית יותר? הדרך הזאת, הדרך האמצעית. ולכן אנחנו רואים תהליך מאוד מאוד מעניין, שבתקופה הפוסט-צלבנית, הממלוקית, במאות ה-13, 14, 15, בגלל שממשיכים לזכור את הדרך הזאת בתור דרך המלך, עוברים לאט לאט לציין את אמאוס יותר ויותר כאן, והאתר הזה די נשכח.
אוקיי? 13, 14, 15, ממשיכים ללכת בדרך הזאת, יש לנו אמאוס פה בקילומטר ה-11, יש לנו הר השמחה, והכל טוב. מה הגורם שמחזיר אותנו דרומה? המקום הזה. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן את הכנסייה הצלבנית באבו גוש, שלאט לאט ננטשה, אף אחד לא בא לבקר אותה, אף אחד כבר לא קורא לה אמאוס, אבל דבר נורא נורא מעניין, במהלך התקופה הממלוכית, במאות ה-14 ו-15, נבנה בצמוד אליה חן דרכים. המבנה הזה שאתם רואים פה הוא לא חלק מהכנסייה הצלבנית, היסודות שלו הם חן דרכים ממלוכי, ששימו לב, הוא היחידי בין רמלה לירושלים. שזה מאוד מאוד מבלבל, כי דרך המלך מרמלה לירושלים לא עובר את דרכו. זוכרים? זוכרים? דרך המלך, הדרך לא עברה שם, אני לא מצאתי אפילו צליין אחד אי פעם שכותב שהוא עצר בחן הזה, אבל מה לעשות, ארכיאולוגיה מראה ששם היה החן היחידי, הממלוכי, בין יפו לירושלים, או לפחות בין רמלה לירושלים. הנה, ממש אתם יכולים לראות פה את השרידים, יש חן, יש אפילו מסגד מהמאה ה-14 ככל הנראה שנמצא בתוכו, אף אחד מעולם לא השתמש בזה, עד כמה שאנחנו יודעים, ובסוף המאה ה-15 החן הזה חרב. אוקיי? אני אדלג על ההשוואה לתקופה המוסלמית הקדומה, זה לא מספיק מענייננו, אבל הדבר המעניין הוא שאחרי שהחן חרב והכנסייה נותרה, כנסייה צלבנית, פתאום הצליינים מתחילים להתעניין באתר הזה מחדש. הם ככל הנראה שומעים שהמוסלמים מדברים על המעיין שסביבו הוא כמה חן, בתור עין התות, המעיין של עץ התות, זה נשמע להם באוזן כמו ענתות, ענתות זו עירו של ירמיהו, ירמיהו הנביא בעצם היה גר בכנסייה הצלבנית הזאת, כנסיית ירמיהו הקדוש, ולכן פתאום הם נורא נורא רוצים לעבור דרך אבו גוש, לכן בראשית המאה ה-16, אחרי שהחן כבר נהרס ואין שם כלום חוץ מכנסייה נטושה, פתאום כל הצליינים רוצים לעבור בענתות של ירמיהו, מתחילים לעבור באבו גוש, ומכאן ואילך ועד ימינו, כביש מספר אחת הוא הדרך הראשית. זה מה שקרה. אבל כמובן השאלה המוזרה היא, למה? כמה זמן נשאר לי להסביר למה? 4 דקות, מושלם. התשובה היא, אף אחד לא יודע, אבל לי יש תיאוריה. ואני, ב4 דקות שנותרו, אסביר לכם את התיאוריה שלי, מה למען השם קרה שם, שבשום מקום שלפו אתר נשכח, החזירו לו משמעות חדשה שלא הייתה קיימת מעולם עד לאותו רגע, ודווקא אחרי שכל מה שכן היה שם, נעלם ונחרב. לצורך זה אנחנו צריכים לעשות איזושהי השוואה בין עולי רגל יהודים לעולי רגל נוצרים. דיברנו על עולי הרגל הנוצרים בתקופה הממלוכית, מאות 13, 14, 15, שממשיכים לעלות להר השמחה, להתרגש, לשמוח, לראות את ירושלים ולעשות את שארית הדרך בגיל ובצהלה. לעומת זאת, עולי הרגל היהודים, גם הם רצו לבקר בקבר שמואל הנביא, אבל המשמעות שלו כהר השמחה נעדרת לחלוטין מצלנות היהודית. למה? כי עולה הרגל היהודי, בנקודה שבה הוא רואה לראשונה את ירושלים, מה צריך לעשות? לקרוע את בגדיו ולבכות על חורבנה. זאת אומרת, זה בדיוק הפוך. הם באים לבקר בקבר שמואל, אבל אין שום שמחה בלראות את ירושלים החרבה, ירושלים שאין בה בית מקדש. והחוקר הכי מרשים שאני מכיר, של עלייה לרגל יהודית בימי הביניים, או עלייה לרגל יהודית בכלל, שזה פרופסור לחנן ריינר, עשה את הדוקטורט שלו בדיוק על התקופה הזאת, והוא מתאר פה תיאור מדהים, איך באותו מקום שהייתה כנסייה צלבנית במקור, הופך להיות עכשיו, שימו לב, בית כנסת יהודי. ויש לכם פה מבחר תיאורים מהמאה ה-15, אני מקריא קצת. ליד ירושלים ישנה קפלה איזו שהיא של שמואל הקדוש, המוקדשת לפולחן היהודים, ואני מראה לכם, קברו של אדוננו שמואל הוא ביד היהודים, ושם מקום יפה לתפילה וספרי תורה, והוא מסכם, תקראו בשורה האחרונה, העלייה לרגל ירושלים איבדה במאה ה-15 את זהותה, והפכה לפרק בעל חשיבות משנית במסע הזיירה לנבי סמואל. אוקיי? אין כותל עדיין. הכותל יהפוך להיות מקום תפילה במאה ה-16. זה הכותל. נבי סמואל. למה זה מרתק אותי, התהליך הזה שקורה אז במאה ה-15? כי עכשיו אני חוזר וקורא את הנזיר פליקס פאברי שעובר שם בדיוק באותה תקופה, 1483, ופתאום אני קורא אותו בעיניים אחרות. על הר שילה, זה איפה שהוא חושב שהוא, עמדה בעבר עיר מפוארת וארון הברית שכן שם, אך בגלל חטאי הכהנים, ארון הברית נלקח, הכהנים נטבחו, ושילה הפכה לאיי חורבות. זה המקום שירמיהו, אופה, הנה ירמיהו נכנס לפה, שמנבא על חורבן ירושלים, אומר עליו, אעשה לבית הזה בירושלים, כאשר עשיתי לשילה. על מילים אלו ירמיהו שם בכלא, למה? כי שילה הוחרבה. הוחרבה למה? אתם זוכרים? בגלל חטאי היהודים שטימאו את המקדש של היהודים האלה. תמיד חוטאים ותמיד מחריבים להם את המקדשים שלהם בגלל זה. בשילה הנביא שמואל נקבר, ולכן הוא נקרא מקם נבי סמואל עד היום הזה. עכשיו הוא מתאר מה הוא עשה כצליין בשנה הזאת. תשימו לב, עלינו לכיוון הגבעה של שילה, נבי סמואל, היינו ממש קרובים אליה, אך המדריכים שלנו לא לקחו אותנו לשם, כי הם מהרו להגיע לירושלים מהר ככל האפשר.
בטח. בעבר הצליינים היו עולים לשילה ומשם היו רואים את ירושלים ושמחים, ולכן אז הר הזה היה נקרא הר השמחה, אך כשאנו היינו למרגלותיה ראינו חורבות של מבנים עתיקים וכנסיות שעמדו עד ימינו. אם הוא היה כן עולה לכנסייה, נגיד כי היה לו עוד זמן ספר, מה הוא היה רואה שם? בית כנסת, פעיל, עם ספרי תורה, במקום שנבנה ככנסייה צלבנית, במקום שאלוהים החריב ליהודים בגלל החטאים שלהם, המקום הראשון שאלוהים החריב ליהודים בגלל החטאים שלהם, נכון? עכשיו תחשבו רגע מעיניים של תיאולוגיה נוצרית. היהודים לא הקשיבו לישו, נכון? ולכן בגלל שהם לא הקשיבו לו, מה אלוהים עשה? החריב להם את בית המקדש. בבית ראשון ירמיהו גם אמר להם, אם לא תקשיבו לי אז יחריבו לכם, והם לא יקשיבו לו ונחרב להם בית המקדש, נכון? אז תיאולוגית מבחינה נוצרית, תחשבו כמה משמעותי הסיפור הזה של היהודים חטאו, הם לא קיבלו את ישוע, וההוכחה לזה שהם חטאו זה שהר הבית עומד בחורבנו. עכשיו תחשבו, אם זה מה שהמקום הזה משמע לו, שילה, המקום שאלוהים החריב ליהודים בגלל שמגיע להם, הוא היה עולה למעלה ורואה דווקא שיש שם אחלה של בית כנסת יהודי מתפקד בתוך מה שנבנה ככנסייה צלבנית, האם זה משרת את החוויה שלו כצליין עולה לרגל שבא לראות את עיר הקודש, או שזה דווקא היה סותר לו את החוויה של עלייה לרגל? לעומת זאת, אם הוא ילך עכשיו למקום שנראה בערך ככה, זו תמונה של מקום אחר, לא משנה ליד אשקלון, שבו אתה רואה רק כנסייה, אבל מסביב החן והכל חרב, מראה של חורבות, ואתה אומר, הנה, זאת הנתות. כאן ירמיהו הנביא ניבא, הם לא הקשיבו לו, ותראו מה קרה, איך הכל פה נחרב. כאן הייתה העיר של ירמיהו, ובגלל שלא הקשיבו לו, נחרב, ועכשיו נלך לירושלים, שעוד אלוהים החריב ליהודים, כי עוד פעם הם לא הקשיבו, כי כאלה הם. אוקיי? עכשיו, אותו ירמיהו שניבא על החורבן ובגללו המקום הזה כל כך חרב, כמו שאתם רואים אותו עכשיו, מזכיר לכם שבסוף המאה ה-15 כל מה שהיה שם נחרב לחלוטין, אותו ירמיהו הוא גם זה שאמר, אנוכי אכרות עמכם ברית חדשה. תחשבו כמורה דרך, איזה הדרכה מעולה זאת לצלם דרך לירושלים. והוא זה שניבא, אנוכי אכרות עמכם ברית חדשה, עכשיו בואו נמשיך לירושלים ונראה את הברית החדשה הזאת. איזה חוויה תשרת הצליין שלי, ללכת מפה? או לעבור בנבי סמואל ולראות את היהודים משתלטים על מקום שהיה פעם כנסייה, נכון? אז השקופית האחרונה שלי, רואה יהודית, אני רואה את המבטים שלך, נועדה להראות לכם שהתחום מחקר הזה כמובן עניין אותי כי אני מורה דרך, והשיקולים האלה של מה הדרך, גם אם היא קצת סיבובית, שתשרת את החוויה הרוחני של הצליון שלי, הם אלה שמעסיקים אותנו עד היום. הבאתי פה שתי דוגמאות, כמובן אתר הירדנית, שעלה לגדולה לא כי קרה בו משהו, לא כי הוא מספק לעולה הרגל את החוויה הטובה שהוא רוצה לעבור, הרבה יותר מאתר מג'ויף בשם קסר אל יהוד. והנה צליינים שעושים מיסה בעיר נבטית נטושה, פשוט כי אתם רואים את הכותרת מהעיתון, אצל ישו בירושלים הכל תפוס, אין מקום. איך אני אתמודד עם זה עכשיו? לא נעים.